האם לאחר 26 שנים בכלא האמריקני חלה התקדמות במגעים לשחרורו של ג'ונתן פולארד? ביום השנה למאסר נפגשו ראשי יהדות ארצות הברית עם סגן הנשיא ביידן לדון על שחרורו. רק לפני כמה חודשים אותו ביידן הצהיר שפולארד ישוחרר על גופתו המתה. ואנחנו רוצים לומר שלום לכתבנו בוושינגטון, אהרון ברנע. שלום אורן. אני מבין שזאת פגישה שציפו לה כבר הרבה מאוד זמן. מה ביידן יכול או רוצה לעשות בעניין הזה? קודם כל אני רוצה לספר לך ואנחנו כבר דיווחנו על זה בעבר, אורן, שנכון שביידן צוטט לפני ראש השנה בפגישה עם רבנים בפלורידה שהוא אמר שעל גופתו המתה ישוחרר ג'ונתן פולארד, אבל בפגישה שהייתה לו עם ראשי הקהילה היהודית בעצם בקבלת פנים שהייתה לכבוד ראש השנה כאן בוושינגטון, הוא הכחיש את הדברים האלה, אמר שהוא לא בדיוק אמר ככה. אמנם הוא התנגד לשחרורו של פולארד, ואז נקבעה פגישה שהייתה אתמול ביום השנה 26 למעצרו של ג'ונתן פולארד. ביידן שמע את מה שאמרו היהודים. הבית הלבן, לשכת סגן הנשיא, הוציאה הודעה שהפגישה הייתה פרודוקטיבית, יעילה. מה שהיהודים, 7 מנהיגים היהודים של ראשי הקהילה היהודית בארצות הברית אמרו לביידן בפגישה המיוחדת הזאת אתמול, היה 3 דברים. 1, 26 שנים הגיע הזמן, גם מרגלים של מדינות ידידותיות אחרות שנעצרו לא קיבלו מאסר של יותר מ2 עד 4 שנים, אפילו מרגלים שריגלו לטובת אל-קאידה במטרה לפגוע בחיילים אמריקנים באפגניסטן קיבלו מקסימום 10 שנים. זה דבר אחד. דבר שני, כל הפניות של בכירים לשעבר והיום, שרי החוץ לשעבר קיסינג'ר ושולץ, ראש ה-CIA ג'יימס וולסי, היועץ המשפטי לשעבר של ארצות הברית, סגן שר ההגנה לורנס קורב, כל אלה פנו לנשיא אובמה בבקשה לשחרר את פולארד, והדרישה הזאת באה דווקא עכשיו, מכיוון שאתמול התחיל הנשיא אובמה לתת חנינות לכבוד ראש השנה האזרחית שהולך ומתקרב, הקריסמס, חג המולד וראש השנה האזרחית בעוד כמה שבועות. תראה, אבל אנחנו כבר מכירים את הסיפור. הרי שנים שמנסים, גם, אתה יודע, גם ממשלת ישראל מנסה לשחרר את פולארד וזה לא הולך. מה הטעם להמשיך ולנסות? הרי ידוע, ארצות הברית לא רוצה לשחרר את פולארד עד שהוא ירצה את עונשו, וזה ייקח עוד הרבה מאוד שנים. למה להתבזות בכל פעם מחדש? מכיוון שהקהילה היהודית עד לפני כמה חודשים לא פנתה באופן רשמי בגלוי ובפומבי לנשיא ארצות הברית כזה או אחר בבקשה לשחרר את פולארד, אבל עכשיו הגיעו למסקנה שצריך לצאת עם זה פומבית, וכל הקהילה היהודית בארצות הברית, כל הארגונים היהודים, כולם מאוחדים בעניין הזה. הגברת פולארד תבוא לארצות הברית, תיפגש איתם כדי להמשיך את המומנטום הזה. ועוד נקודה אחת שצריך לזכור, אורן, כן. ג'ונתן פולארד חולה מאוד. בחודשים האחרונים הוא הובהל מבית הסוהר שהוא נמצא בו לבית החולים כמה וכמה פעמים, הוא עבר כמה ניתוחים, אשתו אומרת שהוא נגמר לה מול העיניים, ולכן הלחץ עכשיו הוא גדול מאוד על הנשיא אובמה, גם מצד מדינאים אמריקאים, פוליטיקאים, חברי קונגרס ולשעברים למיניהם, ועכשיו גם מצד ראשי הקהילה היהודית. אולי רגע לפני הבחירות שם בארצות הברית משהו יזוז, אבל ציינת באמת את רעייתו של פולארד, אסתר, שטסה לארצות הברית מיד לאחר הפגישה כדי להתעדכן. זה משהו שניתן לעשות גם בטלפון, את העדכון הזה, ארלה. נכון, אבל היא באה לפה, נכון שאת העדכון היא לא בעצם באה להתעדכן, היא באה כדי לגייס את הכוחות מחדש ולהמשיך את המומנטום, להמשיך את הלחצים. אנחנו לא יודעים להגיד לך אם כתוצאה מהפגישה של אתמול עם סגן הנשיא ביידן, יבוא היום ביידן לאובמה ויגיד לאובמה צריך לשחרר את פולארד, בוא נכניס אותו לרשימת המשוחררים שאנחנו נותנים להם חנינה עכשיו לקראת חג המולד וראש השנה האזרחית. אני לא יודע להגיד לך שזה יקרה, אבל ככל שיגבר הלחץ יש יותר סיכויים שבקרוב מאוד ג'ונתן פולארד ישתחרר. כמובן שבסופו של דבר הדבר תלוי אך ורק בהחלטתו של הנשיא ברק אובמה, אורן. ארלה ברנע בוושינגטון, תודה רבה לך.